ספר על מקצועות. בואו נשחק ונגלה איזה מקצוע הוא הכי כיפי. ייי! איזה מקצוע את בחרת? רוח רפאים? לא, אני דוקטור שרה. אוי, הרגל שלי. דוקטור, אוי, המצב חמור מאוד. שבי כאן בבקשה. אחות, את הפטיש בבקשה. נינה, זאת לא הייתה הרגל השנייה? את צודקת, שכחתי. הרבה יותר טוב. תודה רבה, דוקטור. בואו נשחק במקצוע אחר. הכבאיות שרה ונינה באות להציל אותך, תינוקת. צ'ווה, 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 צ'ווה. דובי, אנחנו וטרינריות ואנחנו נטפל בך כמו שצריך. מה אתה מרגיש? טוב, אני חושבת שהצטננת. נצטרך לאשפז אותו. החום גבוה מדי. כמה כפיות של תרופה כדאי שניתן לו? 2. תשתה את כל התרופה, דובי. תראי, הוא כבר מרגיש יותר טוב. יופי. ייי! את חושבת שווטרינרים אמיתיים נולדו וטרינרים? לא, מישהו צריך קודם ללמד אותם. בואי נגלה מי מלמד אותם. הנה זה! ילדות, מה אתן עושות כאן? אנחנו משחקות שאנחנו מורות. המורים הם אלה שמלמדים את כולם, את הווטרינרים, את הרופאים ואת הכבאים. מורה זה המקצוע החשוב מכל. סליחה המורה, יש לי הרבה שאלות. אני אנסה קודם. תהיי זהירה, נינה. יפה מאוד. קדימה, שרה, עכשיו את. זה בסדר אם זה לא מצליח בניסיון הראשון, אוקיי? אני אהיה מעולה, סבתא. יש, הצלחתי. שרה, הסתכלי קדימה. אוי ואבוי. זה תמיד קורה בפעם הראשונה. מוכנה לנסות שוב? אני לא רוצה לרכוב על אופניים יותר. ציפור קטנה? את צריכה עזרה אולי? איזו ציפור זו בדיוק? היא נראית לי ממש חולה. אז אולי כדאי שנטפל בה. איך אנחנו נגרום לה להפסיק לבכות? סליחה, דודה. כשדודה בוכה, סבתא נותנת לה בקבוק. סליחה. הבנתי. האם היא עצובה כי היא לא יודעת לעוף? בואו נלמד אותה. אבל אנחנו יודעות איך?
ילדות, מה אתן עושות עם הציפור הקטנה הזו כאן? אני חושבת שהיא חולה. אנחנו מנסות לדבר איתה כדי לעזור. הציפור הקטנה לא מדברת בשפתנו. מה אם נדבר איתה בציפורית? ציפורי, צייצי פעם אחת כדי לענות כן, ופעמיים כדי לענות לא. את תרנגולת? מצטערת, פשוט תרנגולות לא עפות. עכשיו הבנתי, נפצעת בכנף שלך? אל תהיה עצובה, גם אני נפצעתי היום, תראי. נפלתי מהאופניים וזה היה ממש מפחיד. תראי, תחבושת כמו שלי, בדיוק. זה הצליח. היא צריכה לנוח כדי להחלים. אותך. את מוזמנת לחזור מתי שתרצי. נתראה ציפורי, המריאי. זה נראה כאילו היא מפחדת לעוף. מפחדת? ציפורי, ניסית לעוף, נפלת, ועכשיו את מפחדת לנסות שוב? גם אני פחדתי מאוד לרכוב שוב על אופניים. אולי ננסה שוב יחד. רואה שרה? לא תמיד מצליחים בפעם הראשונה, אבל... מנסים עד שמצליחים, נכון סבתא? היום זה היום לשחק בתחרות של סבתא. המנצחת תזכה בגביע. הגביע הזה יהיה שלי בטוח. התחרות הראשונה היא מרוץ העסקים. המשחקים מתחילים. ניצחתי! שרה ניצחה! למשחק הבא. עכשיו, מי שמסובבת את ההולה הופ במשך הזמן הארוך ביותר מנצחת. הזיזו את הגוף!
לסובב את ההולה-הופ שלי 1000 פעמים. ואני יכולה לסובב לנצח. באמת? ואני יכולה לסובב לנצח נצחים כפול מיליון נצח נצחים ועוד מיליון פעמים ועוד מיליון ועוד מיליון ועוד מיליון. שרה! נינה מנצחת! ייי! המשחק האחרון הוא כיסאות מוזיקלי. כשהמוזיקה נפסקת, הראשונה שמתיישבת מנצחת. יש! אני ניצחתי! יש! ניצחתי! נינה, אל תהיי עצובה. להפסיד זה חלק מהמשחק. נינה, דודה, העיקר בתחרות הוא המשחק. הגביע הוא של כולנו.